פתיחה לחוכמת הקבלה. אנחנו נמצאים באות י' ואנחנו הולכים ללמוד היום את אות י' ואות י' א'. בואו נעשה חזרה קצרה על הנושאים שלמדנו עד כה. אז דיברנו על מספר נושאים. א', התחלנו את הפתיחה ביחס של הבורא לנבראים, והיחס מתבטא בתורה. רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות. למדנו שהזיכוך הוא זיכוך האוויות, וזה היה ההתחלה, רק הגישה הראשונה כדי להתחיל לדבר על הנושאים. והתחלת הבנת הנושא צריכה להיות מכך שראשית אנחנו צריכים להבין מיהו הבורא עבורנו, מהו הנברא, מה בתוך הנברא היחסים בין צד הנשמה לבין כלל הבריאה, ובתוך הנברא עצמו מה היחסים בין הנשמה לגוף. אז הלכנו בצורה מאוד מסודרת. ראשית ראינו שהנברא בנוי משני חלקים. הוא בנוי מצד היש מיש ויש מאין. דהיינו צד הבורא שבו וצד הנברא שבו. הבורא הוא הסיבה הראשונית של הקיום, הדבר השלם, המטיב העליון, שוודאי אין בו שום חיסרון. לעומת זאת הבריאה היא הרצון לקבל, שהרצון לקבל הזה נברא מהבורא, מהסיבה הראשונית. אז גם התפשטות האור וגם הנברא, גם הרצון, בא מהבורא. אז מה ההבדל ביניהם אם שניהם באו מהבורא? אז למדנו ששניהם באו מהבורא התברך, רק בשתי צורות של התפשטות שונות. באיזה צורות של התפשטות? בצורה של יש מי יש ויש מאין. מה זה יש מי יש ומה זה יש מאין? אחת הטעויות הנפוצות שיש מי יש זה האור, ויש מאין זה הנברא, אבל זה לא כך. יש מי יש זה תהליך, ויש מאין הוא תהליך. הסוג של תהליך שנקרא יש מאין זה נקרא בריאה. בורא יוצר אור ובורא חושך. יצירה זה יש מי יש. היצירה נמצאת גם בחומר. הייתה לי פלסטלינה, עשיתי ממנה משהו אחר, זה נקרא יצירה. היו החומרים בהתחלה ויצרתי מהם צורה חדשה. והצורה הנבנית היא צורה של יש מי יש, האור מגיע בצורה של יש מי יש. והרצון לקבל בצורה של יש מאין, בצורה של בריאה. לא היה ופתאום יש. איך אפשר? מפאת כל יכולתו של הבורא יתברך, יכול לברוא יש מאין. אבל רצון לקבל אין בבורא בכלל. למה? כי רצון לקבל הוא חיסרון. דנו בשאלה, איך יכול להיות שאין בבורא רצון לקבל? הרי יש בו את הכל. ואמרנו שכאשר אנחנו אומרים שאין בו רצון לקבל, זה שלילת השלילה, וזה אומר שיש בבורא את הכל. כי אם אין בו אין, זה אומר שיש בו הכל. כי רצון לקבל הוא אין. הוא החיסרון בבריאה. לכן אמרנו שהנברא נברא כך שיש בו גם אור וגם כלי וגם רצון. אז דיברנו אם כך על הבורא ועל הנברא. הבורא מבחינת, תמיד מבחינת תפיסת הנברא. כי את הבורא מצד עצמו, עצמותו, אין לנו הגה ושיג בו. אי אפשר להבין בו שום דבר. כי כל התפיסה שלנו היא דרך הרצון לקבל. אז דרך הרצון לקבל אנחנו מבינים שהבורא הוא שלמות, כי חייבת להיות סיבה ראשונית. עצם קבלת היגיון אומרת שיש סיבה ראשונית. לכן אנחנו מקבלים שהבורא הוא הסיבה הראשונית. ואנחנו מקבלים שהנברא הוא הרצון לקבל מה שאין בבורא. כי זה יצא מפת בורא להיות נברא. אלה שני החלקים שאנחנו מבינים שיש בבריאה. צד הבורא שבנברא וצד הבריאה שיש בנברא. עכשיו אנחנו הלכנו לדון, אחרי שהבנו מיהו הבורא, באנו לנסות להבין מיהו הנברא. אמרנו שהנברא זה נקרא השתוקקות. הנברא נקרא השתוקקות, וההשתוקקות הזו בנויה על סדר של ד' בחינות כנגד השם י' ק' ו' ק'. איך נבנית השתוקקות מלאה? על ידי התפשטות של הרצון על פי הבחינות, כתר, חוכמה, בינה, תפארת ומלכות.
הם נקראים ד' בחינות דאור ישר. לאט לאט אתם תתרגלו לשמות, כי אנחנו נחזור עליהם מספר פעמים. ד' בחינות דאור ישר הם חוכמה, בינה, תפארת ומלכות, שהם גם מהווים את 10 הספירות, שזו השפה של חוכמת הקבלה, 10 הספירות, היות ותפארת מתחלקת ל6, אז מארבע הבחינות האלה, י"ו-כ"ה, עם השורש שהוא הכתר, נוצרות לנו 10 ספירות. איך הם בונים את ההשתוקקות? על ידי ההתפתחות שלהם. כתר הוא המשפיע. חוכמה הוא ההתפשטות של האור עם הכלי ביחד. בינה זה הרצון להשפיע, לומר אני לא רוצה לקבל, אני גם רוצה להיות משפיע. כך אומר הרצון. זעיר אנפין או תפארת, מקבל אבל רק על ההכרח. ומלכות היא הרצון לקבל את כל האור, והיא ההשתוקקות המלאה. כאשר אנחנו מסתכלים על הסיבות הנמצאות בהשתוקקות המלאה, אז אנחנו אומרים שהיא צריכה את כל ההבחנות האלה שנמצאות בתוכה. זה כמו שאני מסתכל עכשיו על כוס מים, ואני אומר איזה דברים בונים את הכוס מים. למרות שאני לא רואה אותם כפרטים, אבל אני חייב אותם כפרטים שיבנו את הכלל. למשל, בכוס מים יש חול. אני לא רואה את החול. אבל לא הייתי בונה את הזכוכית בלי חול. והיות ולקחתי חול, וחיממתי אותו ל-1000 מעלות צלזיוס, והפכתי אותו לזכוכית, ואת הזכוכית ניפחתי, ועשיתי ממנה כוס, אז החול חייב להיות בזכוכית, רק הוא לא בא לידי ביטוי. אותו דבר בהשתוקקות, אני לא רואה את כל הפרטים, אבל כל הפרטים חייבים להיות בבריאה. שתי פרטים עיקריים חייבים להיות בבריאה, בורא ונברא. אבל כדי שתהיה השתוקקות, זה אומר שהכלי חייב לעבור ד' בחינות. ולמדנו כלל בעניין הכלים. התפשטות האור והסתלקותו עושה את הכלי רצוי לתפקידו. מתי הכלי רצוי לתפקידו? כשיש לו השתוקקות. אם אין לי השתוקקות, אני לא יכול לחוש את התענוג. והרי הבורא ברא את הבריאה כדי להיטיב לנבראיו. ואם לא יהיה לי השתוקקות, אני לא יחוש את התענוג. לכן נתן לי השתוקקות, נתן לבריאה השתוקקות, כדי לחוש את התענוג. אז עוד פעם מה למדנו עד כאן. למדנו שהבורא הוא המטיב העליון. הוא ברא בריאה שנקראת רצון לקבל. אז עכשיו אני יודע מי זה הבורא ומי זה הנברא. הבורא זה המשפיע, שאין בו חיסרון, והנברא זה הרצון לקבל. זה דבר כללי. איך הנברא בנוי שהוא הרצון לקבל? על פי דלת בחינות של אור ישר, שנקרא שמו. י' ק' ו' ק', זה הרצון שהוא נקרא הנברא. שמו בגימטרי הרצון. הוא שמו אחד, זה המציאות שהייתה בהתחלה, שלו שמו אחד, שמו זה בחינת הרצון שקיבל את כל האור לתוכו. הרצון שהוא ההשתוקקות נבנה על פי דלת בחינות של אור ישר. עד לפה דיברנו באופן כללי על הרצון, עכשיו אנחנו רוצים לדבר על הנשמה. וזה היה השיעור הבא, שאמרנו שגם הנשמה בנויה באופן הזה. וכל מה שאנחנו מדברים על העולמות, זה לא מעניין אותנו העולמות מצד עצמם. זה שיש כדור הארץ, מאדים, נפטון, כוכבים, מזלות, אוקיינוסים, דגים, דומם, צומח, חי, מדבר, כל זה אין לו שום משמעות מצד עצמו, אלא יש משמעות רק לנשמה. למה? כי מה שברא הבורא, את הבריאה זה כדי להיטיב לנבראיו. יש בריאה שהיא צריכה לקבל את ההטבה, קוראים לה נשמה. כל השאר זה פרטים שיצאו מגדר הנשמה לפרטים שנמצאים בעולם, שהם באים רק להזין את הנשמה. בשביל מה נוצרו פרטים כאלה? וזה כלל שחשוב להבין. זה אחד הנקודות החשובות שהעולם לא מבין. ואני מאוד הייתי מבקש שתדונו בזה עם עצמכם קצת, ותראו, יש לזה ממש עומק רוחני מאוד גדול. והוא כך. האדם, הנשמה, היא נקראת כלל. בשביל מה אם כך בלד דומם צומח וחי בעולם? מכיוון שכל התפיסה היא באה מהפרטים לכלל. ואני לא יכול לתפוס את הכלל, אני אוכל את התפוח, כשהוא שלם אני לא חש את הטעם. לכן התפיסה שלנו היא מהפרט אל הכלל. לכן אם אני רוצה לתפוס את התפוח השלם, או את הציור השלם,
או את הרעיון השלם, אני תופס אותו דרך הפרטים. זה נקודה אחת. אז מה הנקודה הראשונה? כל תפיסת הכלל היא דרך הפרטים. נקודה שנייה. כל התפיסה היא מהחיצוני לפנימי. אני לא יכול לתפוס את הפנימי ישר, כי הדבר הראשון שאני רואה זה דווקא את החיצוני. ואני לא רואה את תוכי פנימה, אני רואה את תוכי דרך זה שאני רואה את עצמי במראה. וכל המציאות סביבי, היא מראה לי את אותי. אבל אם היא תראה לי אותי בצורה שלמה, אז אני לא אתפוס את עצמי. למה? כי אני רואה דרך הפרטים, לא דרך הכלל. אז מצד אחד אני צריך לראות את עצמי מבחוץ כדי ללמוד את עצמי, את עצמי בפנים. כמו שאני רואה את עצמי דרך מראה. מצד שני אני צריך לראות את עצמי דרך פרטים. אז הבורא נתן לי פרטים במציאות החיצונית, כדי שדרך הפרטים האלה אני אראה את הפרטים שבתוכי, כדי לקלוט את הכלל של האני שלי. עוד פעם, אני רוצה לדעת מי אני. אני זה דבר כללי. אבל הכללי הזה בנוי מפרטים. אז איך אני אכיר את האני שלי? הרי אני לא יכול לעבוד את הבורא בלי להכיר את עצמי. צריך לדעת את עצמי. אבל אני יכול לדעת את עצמי רק דרך פרטים. אבל את הפרטים האלה אני תופס מבחוץ. אז למשל, הוא בנה לי את הדומם בחוץ, כדי שאני אכיר את הדומם שבתוכי, שמרכיב את האני שלי. אז איך זה בנוי? זה בנוי באופן הזה. אני נמצא פה ככלל, שהוא נקרא אני, והוא בנוי מדומם, צומח וחי, וכל זה נקרא מדבר, שהוא הכלל של הכל. יש גם את המדבר שבתוכו, אבל הכלל שלו הוא מדבר. זה כלל, ואלה פרטים בתוך אותו כלל. אבל יש גם פרטים בחוץ. דומם, צומח, חי ומדבר. כאשר אני בא במגע של האני הכללי שלי, מבחוץ לדומם אני רואה אותו, הוא מחזיר אליי את בחינת הדומם, וככה אני מכיר את הפרט שבתוכי שנקרא דומם. אבל אם לא היה דומם בחוץ, לא היה פרט כזה בחוץ, וכל מה שאני תופס את הדומם בתוכי, זה רק מבחוץ. אז אם לא היה דומם בעולם, לא הייתי יכול לתפוס את הדומם שבתוכי. כי הרי אני לא יכול לתפוס את הכלליות שבתוכי. תופס את, את האני שלי דרך זה שאני תפוס את הדומם. אבל אני צריך לראות אותו מבחוץ. אז אם בחוץ לא היה דומם פרטי, לא הייתי תופס את הדומם שבתוכי. יוצא שכל מה שהבורא עשה דומם בחוץ, אבנים, אבנים, אוקיינוסים, גרמי שמיים וכו', כל בחינות הדומם בחוץ באו כדי לבטא את הדומם שבתוך האדם. אותו דבר הצומח החי ואותו דבר המדבר. מה שאני רואה בן אדם בחוץ זה כדי להכיר את האדם שבתוכי פנימה. לכן, כדי להכיר את הכלל שהוא הנשמה, היא בנויה מפרטים. וכל הפרטים שיש בעולם באו כדי לבטא את אותו כלל. אנחנו עוד נדבר מזה הרבה, שנלמד בהמשך על הפרטים היותר מורכבים, ואתם תראו איך שתמיד הפרטים שבחוץ הם לא עומדים בפני עצמם. אין להם חשיבות מצד עצמם. כל מה שהם באו זה לסייע לכלל. ולכן הדומם צומח חי והמדבר באו לסייע לבחינת המדבר הפנימי שבתוכי. לכן מקריבים את הדומם צומח חי בשביל המדבר. עכשיו צריכים להבין שכל מה שאני מסתכל על העולם שהבורא ברא, ובשביל הנשמה. לכן באנו לדון בעניין הנשמה, ואמרנו שגם הנשמה מתפתחת בסדר העולמות של דומם, צומח, חי ומדבר. וכאשר היא מתפתחת, היא מתפתחת עד שהיא מגיעה להשתוקקות שלה. כמו שלמדנו שיש השתוקקות לכלל של הבריאה, שנקראת מלכות, ככה הנשמה הולכת ומתפתחת. והנשמה הולכת ומתפתחת עד שמגיעה לתודעת הגוף שלה. שכל זה כלל אחד של הנשמה. שהנשמה זה לא כמו שאנשים מציירים לעצמם, יש נשמה, יש גוף, הנשמה נכנסה לתוך הגוף.
כמו איזה רוח כזה שיש גוף וכזה נכנס לשמה לתוך הגוף. זה לא נכון. מה נכון? יש אדם. שאדם בנוי מבית סוגי תודעה. יש לו תודעה. והתודעה זה איך אני תופס את עצמי. אני תופס את עצמי כפרט שנקרא גוף, ואני תופס את עצמי כנשמה שהיא הצד המתחבר, הצד האוהב. והתודעות האלה הן תודעות הפוכות זו לזו. זה כמו ימין ושמאל, כמו אמונה וידיעה, כמו צד הבורא שבי וצד הנברא שבי. והנשמה אומרים לי, זה חלק הלא קם ממעל. אבל יש לי גם פרטיות שהוא גוף. כדי לחוש את הגוף שלי, אז הנשמה עברה תהליך, שבא מעולם הצילות עד עולם הזה. בעולם הזה יש לה תודעת גוף. ותודעת הגוף הזאת היא נפרדת ומרגישה את עצמה כדבר נפרד בעולם. כל אדם שבא לעולם הזה, הוא בא בעצם לתודעת גוף. אבל הוא איבד את תודעת הנשמה. איבד, הכוונה היא שתודעת הנשמה היא תודעה נסתרת. היא לא קיימת בו, היא מוסתרת בו. וכל התפקיד של האדם הוא לגלות את תודעת הנשמה בלי לאבד את הגוף. ולכן דרך הגוף, שהוא פרט, הוא עובד על תודעת הנשמה. כי לנשמה נתנו את כל האור. איך הוא עושה את זה? תודעת הגוף יכולה לגלות את הפרטים שמחוץ לנשמה, כי הגוף זה נקרא פרטיות. אז הוא עובד כל הזמן על פרט אחר. איך זה קורה? נלמד את זה בהמשך. אבל כל מה שאנחנו רוצים להבין, איך התפתחה הנשמה בעולם. והנשמה התפתחה בעולם באופן שהיא עברה מעולם הצילות, וירדה לעולם הבריאה, ליצירה, לעשייה, ולעולם הזה, עד שנהייתה גוף. מה זה גוף? מה שאני מרגיש כגוף? מה שאני רואה בעיניים, שזה נדבר היום, זה נקרא גשמיות. מה זה גשמיות? ומה זה רוחניות? זה הנושא של היום. כדי להבין טוב מה זה גשמיות ומה זה רוחניות, בואו נקרא בפנים את אות ת, את אות י, סליחה, שמסכמת לנו קצת את מה שלמדנו, ובאות י' נבין מה זו גשמיות, ונסכם את הנושא של מה זה רוחניות ומה זה גשמיות, בלי להתבלבל ממה שהעולם חושב. אז בואו נראה בפנים אות י'. הנך מוצא, איך שהנפש הזאת, שקראנו לה גם נשמה כאור כללי, יש פה שאלה מרחוק של יאיר, שאני אענה עליה. הוא אומר, אני מבולבל. מצד אחד הכל מדובר רק על הנשמה, והיא הבריאה. מצד השני, האם אמר שלמשל הירח ושאר הדומם באו יש מי יש מהבורא? האם אין לירח פרטיות משלו שמחיה אותו ובכך הוא שונה מהבורא? התשובה היא שכל מה שאתה רואה כפרטים מחוץ לאדם הם גם פרטים שיש להם רצון לקבל. לכל הבריאות וכל הבריאות יש רצון לקבל. ובכולם יש אור. מה ההבדל בין הפרטים הדומם צומח חי לבין המדבר עצמו? שכל הצורה שהיא כמו צד הבורא שבבריאה, הצד המופשט שבמוחש, יש להם צורה שבלועה בתוך החומר. אין להם צורה שמחוץ לחומר, שהיא נקראת נשמה. אז הם לא יכולים לחוש משהו שמחוץ לעצמם. הם חשים רק את עצמם אם הם חשים. אבל תמיד יש להם אור. גם לירח, גם לכוכבים, אבל אין להם את האפשרות להתחבר לבחינת אהבה שנקראת נשמה. אז אין להם נשמה, אבל יש להם נפש. לכן הם עומדים במקום והם לא חיים כי אין להם תנועה. כי הם לא יכולים לנוע מחוץ לעצמם. לכן הדומם, צומח וחי הם דבר מת. מה זה מת? שיש להם חסרי תנועה. שכל הצורה שלהם הם רק צורה בתוך עצמם. הדבר היחיד שחי הוא רק המדבר. למה? כי יש לו אפשרות לנשמה. אם הוא חי כמו דומם צומח חי, הוא עדיין נקרא מת. אם הוא לא מבטא צד המדבר שבו, הוא לא נקרא אדם חי. אדם חי, חי מבחינה רוחנית. זה כשהוא מבטא צד הנשמה.
אז כל הבחינות האלה הם בחינות דומם צומח וחי, יש להם גם רצון לקבל, אבל רצון לקבל עם צורה הבלועה בתוך החומר שלהם, זה הרצון לקבל. אז בואו נראה אותיות יוד. ואינך מוצא איך שהנפש הזאת, שהוא אור החיים המלובש בהגוף, נמשכת יש מיש מעצמותו יתברך ממש. ופה אנחנו צריכים לדייק את העניין. מה זה נקרא שזה יש מיש מעצמותו? אור החיים, רק האור המלובש בגוף הוא יש מיש. אבל הנפש עצמה, לעתים אנחנו קוראים לה כמו האור, אבל הנפש היא לא אור. הנשמה היא רצון לקבל שמתלבש באור. ואם היינו רוצים להגדיר מה זה נשמה, התלבשות אור בכלי. זה נשמה. נשמה זה לא רק אור, זה הטעות הנפוצה בתורות המזרח. נשמה היא לא אור, כי אז כל הנשמות היו אותו דבר. נשמה היא נבראת, היא בריאה של רצון לקבל. אז מה ההבדל בין גוף לנשמה? שגוף הוא רצון לקבל, שהוא אין בו את האפשרות לקבל את האור. אבל אמרנו שאין משהו בלי אור. יש אור גם בגוף, אבל האור שבגוף בא רק לקיים אותו. אור שבנשמה זה האור האלוקי שניתן בה. לא רק אור הקיום, אור שנקרא גם אור של שכלול, אור של אהבה, אור של התחברות. והאור של הגוף הוא רק האור שמקיים אותו כפרט, לא האור שמחבר אותו לכלל. ולכן הפרטים לא יכולים להיות מחוברים לכלל אם אין להם את האפשרות של נשמה. עוד פעם, מה זה נשמה ומה זה גוף? נשמה זה הצד שמתחבר לכלל. אז לכל בריאה, לכל נפש, יש את הצד של נשמה, של תודעת נשמה ותודעת גוף. התודעה של הנשמה, זה הכלל שבכל אדם. אם יש לו תודעת נשמה, הוא יכול לאהוב. מה זה לאהוב? להתחבר לכלל. אם יש לו רק תודעה של גוף, זה לא משנה כמה הוא מוכשר, יש לו רק את הרצון של האני הפרטי שלו. הוא יכול לעשות מעשה השפעה בשביל עצמו, הוא יכול ליהנות להשפיע בשביל עצמו. הוא יכול להיות אדם עם כישרונות עצומים ולראות מלאכים ולהתקשר למדיומים גבוהים, אבל מתוך תודעת גוף. ולא מתוך תודעת נשמה. תודעת נשמה זה האפשרות לוותר על עצמו ולהיות יכול להתחבר לכלל. לא להתחבר מתוך האנוכיות שאני אקח מהכלל. לא להיות חברמן. זה לא נקרא להיות בכלל. להיות בכלל זה שתהיה לי תודעת נשמה שצריכים ללמוד מהי. חוכמת הקבלה מלמדת אותנו על תודעת הנשמה. כדי שנפתח את תודעת הנשמה. קוראים לזה גם כלים שלא חוזר, כלים דה השפעה. נלמד את זה בהמשך, עוד כמה שיעורים, מהי תודעת הנשמה. איך בונים אותה? קוראים לה בנייה שלה זיווג דה הכה. אבל תודעת גוף מחויבת להיות אם יש לי פרטיות. יש כאלה שיש להם רק תודעת גוף. לאדם יש גם תודעת נשמה וגם תודעת גוף. תודעת גוף זה הפרטיות. אז נפש, כשאנחנו אומרים, זה כל זה ביחד. ויש גם נפש פנימית בתוך התודעת גוף. אז הוא אומר ככה. הוא אומר שהנפש היא אור החיים המלובש בהגוף, היא נמשכת יש מי יש מעצמתו יתברך ממש. אז האור המלובש בתוך הנשמה היא נקראת אור. ובעוברה דרך דלת עולמות הביאה. כן היא הולכת, הוא מתרחקת מאור פניו יתברך. כי כאשר הנשמה שהייתה בהתחלה רק אור, היא הלכה וירדה ממצב של הצילות. כי במצב של הצילות היא הייתה רק נקודה, הרצון לקבל היה רק נקודה בתוך האור. ולא היה מורגש. כנר הבטל בפני אבוקה. לא היה מורגש הרצון. הגוף לא היה מורגש, הפרטיות לא הייתה מורגשת. כמו עובר, שהפרטיות שלו לא מורגשת. אז הוא אפילו לא נקרא נשמה עדיין. אין לו שם, הוא נקרא מדרגת חיה. עד שבא בכלי המיוחד לה נקרא גוף, דהיינו פרטיות, כוח המושך, השתוקקות, זה נקרא גוף. מה זה נקרא גוף? פרטיות. הגוף מצד עצמו זה דבר מת. פרטיות זה דבר מת. לכן דומם, צומח, חי, הם דבר מת, כי אין להם נשמה.
כי יש להם רק גוף. ואז נבחן הכלי לגמר צורתו הרצוי. אז מה זה גמר צורתו הרצוי? דווקא שיש לו גוף. אז מה, מוות? זה הדבר הרצוי לכלי? התשובה היא כן. מה זה המוות הזאת? נפרדות מהבורא. למה הבורא רוצה לתת לי את המוות הזה? אומר, הוא רוצה שאתה תהיה מחיה המתים. כתוב על התנאים שכל תנא היה לו כוח להחיות מתים. מה זה להחיות מתים? לקחת את הפרטיות שלה ולתת לה חיים. למה? כדי שאתה תהיה שותף לחיים, שותף לאהבה. לא תהיה רק דבר שניתן לו מלמעלה חיים, אלא אתה תהיה שותף ליצירת החיים הזאת. איך אני אהיה שותף ליצירת החיים? שאני אקח את הפרטיות הזו שלי שנתנו לי, ואני מצד עצמי יצרף אותה לכלל. וזו העבודה שלי. לכן, אני חייב קודם כל לרדת. כמו שלמדנו, אז הדרך של העבודה של האדם היא על ידי כך שהנשמה באה מאין סוף, דרך הצילות בריאה יצירה ועשייה, עד שמגיעה לנקודת העולם הזה, ופה היא נקראת גוף. אבל היא לא מאבדת את המציאות הזאת של הצילות בריאה יצירה ועשייה שבה, אלא היא תמונה בתוכה והיא מוסתרת. לכן העולם הזה נקרא עולם של הסתרה, שמסתירה את בחינת הנשמה שיש באותו גוף. ולכן נשמה נקראת מוסתרת. עכשיו אני צריך לגלות את הנשמה הזאת. איך? על ידי זה שאני הולך חזרה לעולם הצילות, בלי לאבד את הפרטיות שלי. שבהצילות היא האהבה השלמה. ואנחנו עולים להצילות, צריכים לעלות לעולם הצילות כל פעם מחדש. והעלייה להצילות היא העבודה שאדם צריך לעשות. אנחנו לומדים איך משתלשלים עד מציאות העולם הזה, איך אנחנו צריכים לעלות מהפרטיות הזאת של הנשמה, מהגוף, מזה שנתנו לך גוף עד לעולם הצילות. וכך אתה קונה את האהבה. לכן אם אין לך פרטיות, אין מי שיואב. אם הבורא לא היה נותן לי גוף, לא הייתה לי מציאות פרטית שתתחבר לאהבה. ואם אמנם גם האור שבה נתמעט מאוד, עד שאין ניכר בו, או שורש מוצאו, עם כל זה, על ידי זה שירדתי למקום של עולם הזה, לא ניכר כבר האור. ונפרדתי מהבורא. אז למה הוא נתן לי כזאת נפרדות? הוא אומר, נתתי לך נפרדות, אבל נתתי לך גם את האמצעי לחזור חזרה, להיות הוא אחד ושמו אחד. לא הוא שמו אחד, אלא יש גם הוא אחד. האחד הזה אומר שיש לך גם לפרטיות שלך, גם משמעות, אתה גם שותף. שיש כבר שני צדדים שיוצרים אני משותף. ואתה לא רק אני פרטי, אלא יש כבר שיתוף. יש את המקום הזה שהוא נקרא אני משותף. יש את הגוף. ויש גם את האני המשותף. מה יש פה בצד של הבורא אני לא יודע. אבל המקום הזה של האני המשותף הוא המקום שמתחבר לבורא. כי אם יש פה את ראובן ופה יש את שמעון, זה המקום הפרטי של כל אחד מהם. זה הגוף שלהם. פה נמצאת גם הנשמה של שמעון וגם הנשמה של ראובן. פה הם מתחברים, באני המשותף. ורק האני המשותף הזה הוא מתחבר לבורא. אי אפשר להתחבר לבורא דרך הגוף. הגוף לא מתחבר לבורא. גוף, כתוב בזוהר, שהקדוש ברוך הוא שונא, שונא הכוונה נפרד מהגופים. הקדוש ברוך הוא אוהב את הנשמה, מחובר רק לצד הנשמה. אבל אני לא יכול שתהיה לי נשמה בלי שהגוף ישיג את הנשמה מצד עצמו. לכן הורידו אותנו לעולם הזה. אבל כשהורידו אותנו לעולם הזה, נתנו לנו דרך לחזור. איך? איזה דרך? אומר, עם כל זה, על ידי העסק, בתורה ומצוות, על מנת להשפיע נחת רוח ליוצרו, הוא הולך ומזכך את הכלי שלו, הנקרא הגוף. דהיינו, שהגוף, אני משתמש בו כשפחה, כעבד, לא כמטרה. לא כמטרה עצמית. הרצון, ההשתוקקות שלי הופך להיות אמצעי ולא מטרה. זה שאני רעב, זה אמצעי לאכול עם החבר ולהתחבר איתו. זה שיש לי השתוקקות, זה אמצעי כדי להתחבר.
אני משתמש בגוף כדי לבטא את הנשמה. משתמש בפרטיות כדי לבטא את הכלל. וככה אני מתחבר. וכל המחלוקת היא, האם אני משתמש בגוף? ומה זה הגוף? זה הצורה. הצורה זה נקרא קול. הקול זה הפנימיות. האם בפנימיות אני משתמש בשביל הגוף או בשביל הנשמה? אז אם הגוף בא בשביל עצמו, אז זה דבר שהוא אסור. כי כשהוא בא בשביל עצמו זה נקרא ערווה. לכן כל באישה הוא ערווה. למה כל באישה הוא ערווה? כי מי זה כל באישה? זה הכל, דהיינו, הרצון הפנימי שבא לבטא רק את צד הבריאה. את הצד של האנוכיות. מה, האישה האנוכית? מטבעה, כן. אם לא משתמשת בצד הזכר שבה, בצד הנשמה שבה, היא אנוכית. כמו שכל הבריאה היא דבר אנוכי. כי יצר לבד אמרה מנעוריו. ואם היא לא תבטא את צד הנשמה שבה, את צד הבורא שבה, היא לא תוכל להתחבר. והקול שלה, של אישה, הוא ערווה. למה? כי זה מחבר אותנו לפרטיות שלנו. לכן, מה זה ערווה? מה זה גילוי עריות? זה אסור להתחבר עם צד שקרוב אליך. לא עם ביתך, לא עם אחותך, לא עם אמך. למה? כי זה כמו שאתה מתחבר רק לעצמך. כל תורות המודעות של הגוי, מה אומרים? תתחבר לעצמך, תרגיש את עצמך, תפעל מצד עצמך, תחוש אותך, תקבל לעצמך, תפתח את עצמך, תקבל את האור לתוכך. כל זה, זה שקר וכזב. לא רק שקר, גם כזב. למה? כי כל מה שהם רוצים זה כל באישה. כל מה שהם רוצים זה רק ערווה, רק את הרצון העצמי, רק את האנוכיות. מוכנים להשתמש אפילו ברוחניות, אפילו בכל, אבל בשביל ערווה. בשביל הפרטיות. ופה מלמדים אותנו דבר אחר, פה לא תשיג אהבה. פה לא תשיג אהבה, תשיג רק אנוכיות. לכן אומרים לך, נתתי לך גוף, אבל נתתי לך גם תורה ומצוות. ולכן כל האנשים האלה רוצים את הכל, רק אל תיתן לי תורה ומצוות. ואם אתה נותן לי את התורה ומצוות, אז תן לי לראות איך זה משמש אותי. ופה אומרים לך, הפוך. הגוף לא בא לשמש אותך. הגוף הוא אמצעי, הפרטיות שלך היא אמצעי כדי לשמש משהו שהוא מחוץ לך, את הכלל. לכן אומר, נתנו לנו תורה ומצוות עד שנעשה ראוי לקבל את השפע הגדול בכל השיעור, הכלול במחשבת הבריאה בעת שברא. אז צריך לזכח את הגוף. אז בשביל מה עשית לי את התנועה הזאת? לקחת את הנשמה, גרמת לה להתאבות, שזה נקרא אבה, עד שתהיה גוף בעולם הזה, עכשיו אתה אומר לי, תזכח אותה, תהיה נשמה, אומר, כן, אבל בלי לאבד את הגוף. כן, אבל בלי לאבד את הפרטיות. למה? כי כל תפיסת הכלל שלי היא דרך הפרטים. אני לא יכול לתפוס את הכלל בלי הפרטים. זאת אומרת, אני מלמד אותך אותיות. מה עושות האותיות? עושות לי פרטים בתוך הלבן, עושים לי שחור. אבל אומר לך, תשתמש באותיות לא כדי להשיג את האות עצמה. שהאות תבטל לך את החוכמה, את הלבן. תראה את הפרטים בתוך החדר, כיסא, שולחן, מנורה, תמונה וכן הלאה, כדי לייצר אווירה. הפרטים באו כדי לייצר את אווירת הנפש. מהאווירה אני שמח. לא מהפרט, לא מהמילים שיצאו לי מהפה, אלא מהכלל שהם יצרו, מהרעיון שהם נתנו לי. זה שאני למד את הדברים בעל פה, זה לא יעזור לי כלום. וזה נקודה מאוד קריטית בחוכמה. שהפרט לא בא בשביל עצמו. כל הפרט היוצא מן הכלל, לא ללמד על עצמו יצא, אלא ללמד על הכלל כולו יצא. לכן הפרט בא בשביל הכלל. הגוף בא בשביל הנשמה. המעשה בא בשביל הכוונה. עם ישראל לא בא בשביל עצמו, אלא בשביל הכלל כולו. כל הבריאה באה בשביל לבטא את הבורא בבריאה. ואם נבין את זה, הבנו את כל החוכמה. זה כל החוכמה כולה. וכל צד הגוי אומר, תפעל בשביל עצמך. כל צד היהודי אומר, עצמך בא בשביל הכלל. בשביל כלל ישראל. כלל האומה, כלל האנושות, בשביל הבורא. ואדם אומר, לא, הבורא בא בשבילי, מה הוא ייתן לי? והתורה המצוות באה ואומרים לך, תצא מעצמך. וזה שאמר רבי חנניה בן הקשיא, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. לפיכך, הרבה להם תורה ומצוות.
אז הוא חזר לנקודת ההתחלה. מה הייתה נקודת ההתחלה? שנתן לנו תורה ומצוות. ואמר, צריכים להבין מה לזכך. הוא אומר, תזכך את הגוף. אבל אל תבטל אותו, תזכך אותו. מה אני צריך לזכך? את הצורה שבו. כי הצורה של הגוף אומרת, תקבל לעצמך, בעל מנת לקבל. הוא אומר, תזכך את הבעל מנת לקבל, שיהיה בעל מנת להשפיע. איך עושים את זה? תורה ומצוות. איך תורה ומצוות עושה את זה? אני אסביר לך עוד מעט, הוא אומר. בינתיים תבין קודם כל מה הרעיון. מהי נקודת ההשקפה? נקודת ההשקפה, הבורא ברא בריאה שנקראת רצון לקבל. נתן בתוכה נשמה. הוריד את הנשמה עד למציאות של תודעת גוף, שתרגיש את הפרטיות שלך, כדי שאתה תהיה שותף לאהבה. קח את הגוף, תשתמש בו כאמצעי. קח את הפרטיות שלך כאמצעי, לבוא לאני משותף לאהבה. זה הכל, זה כל העבודה. אתה שואל איך אני אעשה את זה? נתתי לך תורה ומצוות. דרך תורה ומצוות. כדי שלא נתבלבל, רוצה להסביר לנו מה ההבדל בין רוחניות לגשמיות. לימד אותנו בשיעורים הקודמים שהדרך להגיע להשתוקקות ובניית הכלי על ידי מודעות עצמית בשלב הראשון. אז אם כך, באיזשהו אופן תורות המזרח כן צודקות. כי בניית מודעות העצמית היא שלב אחד בדרך לבניית הכלי. הן צודקות, אבל מה, במה הן טועות? שהן הפכו את האמצעי למטרה. אבל דרך המודעות העצמית, אתה מגיע למצב שאתה מגיע להשתוקקות, אז הם בזה, בעצם, באיזשהו אופן, בעצם איזשהו שלב אחד בדרך. הם צודקים כשלב, הם לא צודקים כמטרה. כמו למשל, אדם צריך, צריך את מה שתורות המזרח אומרות. אחד מתורות המזרח, למשל, זה שהם סוגדים לפרה. למה הם סוגדים לפרה? פרה היא תמימה, גם אנחנו רוצים את הפרה. הפרה זה עקדת יצחק. זאת אומרת שאנחנו מוכנים לוותר על כל הרצון. הם מוכנים לוותר על כל הרצון, אנחנו מוותרים על הרצון רק כשלב. זאת אומרת, אנחנו מוותרים על הרצון, אבל לא שורפים את הגופה בסוף. הם שורפים את הגופה כי הם רוצים שבכלל לא יהיה רצון. אנחנו לא רוצים שבכלל לא יהיה רצון. הם מוכנים לוותר על הרצון רק כדי לקיים אותו באופן הנכון. אז כשלב הם ודאי צודקים. לכן יש הרבה מה ללמוד מתורות המזרח את השלב האמצעי הזה. אבל ברגע שהם הפכו אותו למטרה, זה דבר שלילי. וזה אחת הטעויות העיקריות. שאפשר להשתמש בהגר, אבל כאמצעי. אבל ברגע שהיא רוצה להיות הגבירה, השרה אומרת, גרש את העמה. אי אפשר להשתמש בעמה, תגרש אותם. תן להם את המתנות, שלח אותם למזרח. את בני הפילגשים. כי אי אפשר שהפילגש, אי אפשר שהשפחה, קצת שונה פילגש ושפחה, אבל אי אפשר שהשפחה היא תהיה הגבירה. אי אפשר שהאמצעי יהפוך להיות המטרה. אז נתנו לנו הרגשה עצמית, גופניות, מודעות עצמית חזקה, הרגש חזק, אפשרות לתענוג חזק, להשתוקות חזקה. אבל פה תבין שנתתי לך השתוקות חזקה, גידלתי אותך, נתתי לך כישרונות, לא בשביל שתשתמש בהם לעצמך. פרגנתי לך לא כדי שתקבל מזה גאווה, כדי שתשתמש בפרגון הזה, שתשתמש איתו לכלל. אבל משבחים אדם ואומר, אז אם אני כזה גדול, אז תהיה עבד שלי. לא. שיברתי אותך כדי שתוכל להשתמש בפרטיות שלך בשביל הכלל, בכישרון שלך בשביל הכלל. ואם לא השתמשת בכישרון שלך בשביל הכלל, לקחת את הדבר האמצעי הזה והפכת אותו למטרה. וזאת הטעות. גדעון שואל, מהי משמעות הקיום של הדומם צומח חי בתודעתי? כאשר אני לא מודע אליו, או לא חש אותו. נדמה לי שאתה חש אותו יותר מצד המדבר שבך. אולי לא אתה, אבל רוב בני האדם, שעוד לא תקנו את עצמם לגמרי, חשים את הדומם צומח וחי. למשל, הם חשים את הרצון למנוחה. הרצון למנוחה, העצלות, היא צד הדומם. הרצון לגדול ולהיות אדם גדול, זה צד הצומח. הרצון להתרבות ולזוז ממקומי לעוד רצונות אחרים, זה צד החי. זה צד הבהמה. הרצון להתענג, זה צד הבהמה שבתוכנו. כל הרצונות האלה מקוימים בנו מאוד. לכן הדברים האלה הם ודאי קיימים בנו. הרצון לאהוב, זה צד המדבר שבנו. אבל כדי לאהוב, כדי להיות אדם, צריך להקריב את הקורבנות האלה על המזבח של הרצון למשל למנוחה. את העצלות צריך להקריב. את הרצון לגדול רק באופן אישי צריך להקריב.
ואת הרצון לתענוג אישי צריך להקריב. האם אנחנו מוכנים להקריב את זה? אם נהיה מוכנים להקריב את זה, אז נהיה ראויים לבית מקדש. שמה זה בית מקדש? המקום שבו יכול לגור, לדור, השם בתוכנו. זה השכינה הקדושה. עוד י' א', עוד י' א', בא לתת לנו את ההבחנה בין גשמיות לרוחניות. אם זה תבין גדר האמיתי להבחין בין רוחניות לגשמיות. כי כל שיש בו רצון לקבל מושלם בכל בחינותיו, דהיינו בכל דלת בחינות שלמדנו, בחינה א', ב', ג', ד', כנגד חוכמה, בינה, תפארת ומלכות, שהיא בחינה ד', הוא נקרא גשמי. אז מה זה גשמיות? השתוקקות מלאה, פרטיות מלאה, הרגשת פרטיות. אם אדם לא מרגיש את הפרטיות שלו, איפה המקום שלו, איפה הכישרון שלו, איפה הרצון שלו, אין לו עדיין גשמיות. והוא נמצא בפרטי כל המציאות הארוכה לעינינו בעולם הזה. כולם בנויים בצורה של פרטיות שדואגים רק לעצמם. וכל שהוא למעלה משיעור הגדול הזה של הרצון לקבל, דהיינו מבחינות א', ב' וג', הם נקראים רוחניות. שם העולמות, הצילות בריאה יצירה עשייה, אותו חלק של עשייה שהוא לפני העולם הזה. אז מבחינה טכנית קודם, כל המקום שנמצא מעל העולם הזה, כל המקום הזה, נקרא רוחניות. גם המקום הזה נקרא רוחניות. רק הנקודה הזאת היא נקראת עולם הזה. כמה זה נקודה? מה הגודל של נקודה? אין לה שיעור בקטנותה. כמה היא קטנה? נקודה אף פעם לא קיימת רק מצד עצמה. היא תמיד צריכה להיות משוייכת לאיזשהו קו. אם היא רק נקודה, היא תמיד יכולה להיות יותר קטנה ויותר קטנה, כי אין לה שום משמעות מצד עצמה. רק שהיא באה עם עוד נקודה. כי אף פעם נקודה, זה נובע מהרעיון, שהיא לא נמצאת, היא אף פעם לא נמצאת. אין דבר כזה נקודה בעולם. למה אין נקודה בעולם? כי תמיד אפשר לחלק אותה לעוד. כי אף פעם הנקודה, החומר, הוא לא אחדותי. תמיד הוא בנוי מעוד חלקים. לא כמו שהיוונים אמרו שאטום זה אטום לא מתחלק, גם רמצו אחר כך שאטום הוא דבר מתחלק. אלא כל דבר בעולם מתחלק. רק הבורא הוא אחדותי. ברגע שהבורא ברא את הבריאה יש שניות. דהיינו שכל דבר בנוי מיותר מדבר אחד, ואפשר לחלק אותו. לכן גם את הנקודה, שהיא חומר, אפשר תמיד לחלק. יוצא שאין דבר כזה חומר שהוא רק נקודה. יש קו שבנוי מכמה חומרים, אבל אין דבר כזה נקודה. לכן אין דבר כזה עולם הזה. זה מושג אשלייתי העולם הזה. אין עולם הזה. כל מה שאנחנו רואים בעולם הזה לא קיים. אין עולם הזה. רק יש לנו טעות לחשוב שיש נקודה. אבל אם אנחנו מחלקים אותה ומחלקים אותה ומחלקים אותה, רואים שאין עולם הזה. אבל מה הרעיון שאין עולם הזה? אין דבר כזה פרטיות שלא מחוברת לבורא, לא מחוברת לכלל. למה? כי לא תקבל אור, היא לא קיימת. אין גוף, אין בריאה בלי בורא. הרי הבורא ברא את הבריאה. להגיד שיש עולם הזה, זה אומר שיש פרטיות מוחלטת. אין פרטיות מוחלטת. אין מוחלטות לדבר יחסי. אין מוחלטות לדבר יחסי. זה כמו שאנשים אומרים, רוצים לומר שאין דבר שאין בו ספק. אין דבר כזה ודאי, הכל מספק. מי שקרא את התורה של דיוויד יום, איזה פילוסוף אנגלי, מראשי תורת הספקנות, אומר, אין דבר שאין בו ספק. מה יש לנו לשאול על זה? אם ככה, גם בכלל הזה, שאין דבר שאין בו ספק, יש בזה ספק. יש ספק בזה שאין בזה ספק. ומה הספק? שיש ודאי. ואם יש ודאי, אז אתה מעקר את עצמך בזה שאתה אומר שאין ספק. אין שום דבר מוחלט, בן אדם אומר. אין שום דבר מוחלט. אז גם זה לא מוחלט. אם זה לא מוחלט, אז יש דבר מוחלט.
זאת אומרת, הספק לא יכול להזין את עצמו. הבריאה לא יכולה להיות בריאה רק מצד עצמה, היא חייבת להיות קשורה לוודאי. והוודאי הזה חייב להיות שהוא לא ספק. לכן כל הספק נפטר רק על ידי הוודאי. ספק לא נפטר על ידי ספקות. ספק נפטר על ידי ודאי. לכן אין דבר כזה עולם הזה שעומד בפני עצמו. אין עולם הזה. אז אם אני רואה את זה במסגרת החוש של העולם הזה, משמע שאני טועה. אני באשליה. כל התפיסת העולם הזה שלנו היא דבר אשלייתי. ובכל זאת נתנו לנו לפעול בתוך האשליה הזאת, כדי שנרגיש שאנחנו דבר פרטי. בשביל מה? שנוכל לתת את הפרטיות הזאת לכלל. ובסוף נראה שאין לנו פרטיות כזאת שעומדת בפני עצמה. אז עולם הזה כנקודה אף פעם לא קיימת. כי את הקו הזה יכולתי למשוך, לא לסיים אותו פה, אולי פה, אולי פה, אולי פה, אולי פה בתוך הנקודה, כמה בתוך הנקודה, והם מתחברים עד שהיינו רואים שאין כזה דבר שאין נקודה שעומד בפני עצמה. כי תמיד אני יכול לחלק אותה עוד ועוד. אנחנו נדבר על זה עוד הרבה. אבל תדעו לכם שהמושג של אין גשמיות בכלל הוא מושג מאוד קשה. ואנשים לא יכולים לתפוס אותו בקלות. למה? כי אין לנו ברירה אלא לחיות דרך האשליה הגשמית הזאת, אבל היא רק סימולציה. היא סימולציה שדרכה אנחנו עובדים כדי לתפוס את מה שמעבר לסימולציה. אם אני מסתכל על מחשב ורוצה להתאמן ביריעה, ואני בכוונה יורד, טק, פגעתי ונפלה לי בובה בתוך המחשב. אם כיוונתי לא טוב, היא לא נפלה. אני לומד בזה לכוון, אבל באמת אין שם בובה. ילדים קטנים בהתחלה חושבים שיש דמויות בתוך המחשב, אבל אין דמויות, זה רק אשליה. אין שם אף אחד. כל המרחב נמצא בתוכנו פנימה, רק בתוך התודעה שלנו. הכל הוא משחק תודעתי. והכל העולם הזה הוא רק משהו אשלייתי. אנחנו צריכים את האשליה הזאת כי אנחנו מתאמנים דרכה. אבל באותם רגעים של מחשבה על הנקודת השקפה שלנו, צריכים לצאת מהאשליה ולדעת שיש ודאי, יש בורא, יש עולם רוחני, יש עולם נשמות, ולשם אנחנו מכוונים את המטרות שלנו. לכן אני פועל בחוץ בעולם אשלייתי, אבל אני מכוון את התוצאה בנקודה הפנימית שבי. אז הוא אומר לנו גשמי. מה זה גשמי? הנקודה הפרטית הזאת. כל מה שמעבר לזה זה רוחניות. ובגלל שלא קיימת נקודה, קיימת רק רוחניות בעולם. גם מה שאני רואה כי גשמי זה רוחני, שיש לי אשליה שהוא גשמי. אז מה זה גשמי? באופן כללי, שיש בו גם רוחניות. אבל הגשמי זה ההשתוקקות המלאה, הרגשת הפרטיות. אז גם אם אני רוצה ללמוד חומת קבלה בשביל הפרטיות שלי, אני עדיין גשמי. זה גשמיות. אומר לנו בעל הסולם, כדאי לכם להסתכל על זה, בחלק ב' בתלמוד עשר ספירות, יש שתי תשובות. תשובה י' ד' ותשובה ס"ו. תשובה י' ד' הוא מגדיר מה זה גשמיות, שואל מה זה גשמיות ומגדיר אותה, ותשובה ס"ו מגדיר מה זה רוחניות. וכך הוא אומר, גשמיות, כל המדומה והמוחש בחמשת החושים, או שתופס מקום וזמן, מכונה בשם גשמיות. זאת אומרת, מה שמגדיר לנו גשמיות זה זמן ומקום. זמן זה מצד השכל, ומקום זה מצד הלב. שזה נקרא גם אוהל מועד. אין לנו אפשרות להרחיב בזה פה עכשיו, כשתלמדו תלמוד עשר ספירות, בהסתכלות פנימית, אנחנו מדברים על זה הרבה, כדי להבין מה זה המושג זמן ומקום מבחינה רוחנית, כדי לתפוס מה זה רוחניות. אנחנו אומרים פה הרבה דברים, אני יודע שאתם לא תופסים את הכל, זה הרבה מושגים מופשטים, נסכם אותם אחר כך ונצמצם אותם, כדי לדעת מה יוצאים מהשיעור הזה. אני ממשיך לקרוא בפנים. ובזה תבין שכל עניין, עליות וירידות האמורות בעולמות העליונים, אינן מבחינת מקום מדומה חס ושלום. כי אנחנו מדברים על דברים רוחניים. כשאנחנו באים ללמוד קבלה, לא לומדים על גשמיות. כשאומרים לך שצד ימין זה משפיע, או האיש נקרא משפיע, והאישה נקרא דין ומקבלת,
לא מדובר על דבר גשמי. מדובר על בחינות נפשיות ורוחניות. רק בעניין ד' הבחינות שברצון לקבל מדברים. כי כל הרחוק מיותר מבחינה ד' נבחן למקום יותר גבוה. וכל המתקרב לבחינה ד' נבחן למקום יותר תחתון. אז כשאומרים שאני צריך לעלות לעולמות עליונים, אין הכוונה שאני צריך לתפוס איזה חללית ולסוע לעולם הצילות. עולם הצילות זה בנפש פנימה. עולם הבריאה זה בנפש פנימה. ולכן הרבה מהדימויים שלנו, מההבנות שלנו, באים דרך הנפש ולא דרך הגוף. לכן כשאנחנו אומרים שההשפעה זה צד ימין, זה לא יד ימין. יכול להיות שיד שמאל תשפיע. אבל זה רק סימנים. זה סימנים ולא תמיד מובהקים. לכן אישה יכולה להיות לפעמים יותר משפיעה מאיש. ואיש יכול להיות יותר נקבה מהנקבה הכי גדולה שיש בעולם. ויכול להיות שהאדם מתנהג יותר גרוע מבהמה, ובהמה מתנהגת יותר טוב מהאדם. אבל יש סימנים שהם סימנים מובהקים. מה היחס בין סימן לסיבה? נבדוק, נלמד בהמשך. אז מה למדנו היום? למדנו שהנשמה הולכת ומתפשטת עד שנהיית גוף. וזה אומר שהנשמה קיבלה תודעה של גוף. מה זה גוף? פרטיות. זה נקרא גוף. גוף זה בשום פנים ואופן. לא מה שאנחנו רואים בחוש שלנו, הגשמיות הזאת. זה לא גוף בחוכמת הקבלה. גוף זה נקרא השתוקקות, פרטיות. כשאנחנו נדבר בחוכמת הקבלה מגוף, לא מדברים על גוף גשמי. כשאומרים לנו שהנשמה נכנסה בגוף, זה אומר שהתודעה של הנשמה, שהיא תודעת אהבה, נכנסה ומוסתרת בתוך ההשתוקקות הפרטית שלנו. ואנחנו צריכים לגלות אותה. אז אנחנו מלואים מתודעה של גוף ותודעה של נשמה. ולא לחשוב יותר כשלומדים בחוכמת הקבלה דרך גוף. זה מה שלמדנו היום. מה זה גוף ומה זה נשמה. נשמה זה התודעה שהיא תודעה מעבר להשתוקקות הפרטית, ואם אתה רוצה לגלות אותה, אתה חייב לוותר על ההשתוקקות הפרטית כדי לגלות אותה. וההשתוקקות הפרטית זה הגוף. התהליך הוא קודם כל לקנות את צד הגוף, וממנו לקנות את תודעת הנשמה. איך עושים את זה? לא למדנו. רק למדנו שזה קיים. ולמדנו שגוף זה פרטיות והשתוקקות. לא גוף גשמי. לא מה שנראה לנו בחוש כגשמיות. למדנו עוד הרבה נספחים בדרך, שאתם אתם יכולים לזכור, ואתם יכולים בינתיים גם לא לזכור, כי עוד נדבר בהם. רק זה מה שאני צריך, שאתם תצאו מהשיעור. שתבינו שהמושג השמיות בחוכמת הקבלה, המושג גוף בחוכמת הקבלה, זה נקרא השתוקקות פרטית. זה נקרא פרטיות. זה גוף. ורוחניות זה צד הנשמה, צד ההשפעה. זה העיקר מה שלמדנו היום. אז אם נחבר עכשיו את כל מה שלמדנו עד כאן, למדנו שיש בורא שנקרא משפיע. למדנו שיש בריאה שנקראת רצון לקבל. למדנו שהרצון לקבל הזה בנוי מדלת בחינות שבונות ההשתוקקות. עיקר הנברא הוא הנשמה. גם הנשמה עוברת דרך דלת בחינות האלה, וכשהיא עוברת דרך דלת בחינות היא מגיעה אותה נשמה לתודעת גוף. תודעת גוף נקראת פרטיות, והיא נקראת גוף האדם. ולא גשמיות שנראית בחושים. מה שנראה בחושים זה רק סימן, וזה לא הגוף עצמו. והאדם, אם כך, בנוי מתודעה של גוף ותודעה של נשמה. וכל התפקיד שלנו בעולם, על ידי תורה ומצוות, לזכך את הגוף, שהוא לא יסתיר את הנשמה, אלא שיפעל כדי לגלות אותה. ואני צריך את הגוף, אבל יש לו תפקיד לגלות את הנשמה כשנתתי לו אותה מוסתרת, כמו משחק מחבואים. ואני נמצא במחבואים במשחק. מה המשחק? נתתי לך את הנשמה, היא מסתתרת, התפקיד שלך לגלות אותה. איפה היא מסתתרת? בתוך הפרטיות שלך. איך אני אגלה אותה? רק אם אני אסיר את המסווה. מה המסווה? ההשתוקקות הפרטית שלך. את
תשים את המסווה, תגלה אותה. אבל אתה מגלה אותה לאט לאט, אתה לא יכול לגלה אותה בבת אחת. ולכן כל פעם אתה מסיר קצת את הפרטיות, מגלה אותה עוד קצת. מסיר את הפרטיות, מגלה עוד פרט ממנה. עד שאתה משיג את הקוליות שלה. כשהשגת את הקוליות שלה, הגעת להשגה, הגעת לדבקות. זה כל העבודה שלנו. משחק מחבואים. רק צריך את המשחק עם החוקים שלו. יש לו חוקים. כל התורה ומצוות באה לגלות לנו את הנשמה. איך מתוך הפרטיות, מזה שאני קושר את נעל שמאל לפני נעל ימין, מזה שאני מניח תפילין, מזה שאני הולך עם כיפה, מזה שאני אוכל כשר, זה רק משחק לגלות את הנשמה שבך. זה הכל. בצד האהבה שבך. איך זה מגלה בדיוק? מספרים לך לאט לאט. למה אנחנו אומרים שהעולם הזה הוא לא קיים בכלל? הרי אנחנו יכולים לראות גם שהוא קיים מצד התודעה, שאנחנו רואים שבתודעה הוא כן קיים, שהוא כן, שאם אנחנו מדברים שרק מצד התודעה קיימת, אנחנו כן רואים שיש תודעה של העולם הזה, וגם על מה שאמרנו מהצד הרעיוני, אנחנו יכולים לראות שבן אדם יכול לעצור את הנשימה לכמה שניות, הוא יכול להיות באיזשהו נקודת קיצון בלי אור ולחזור חזרה. כן. זה שיש לנו תודעה כזאת, זה אומר שנתנו לנו גם דמיון אשלייתי. אם אני מסתכל על עצמי במראה, במערכת מראות, ואני רואה שישה אנשים, האם אני שישה בני אדם? אני לא שישה בני אדם. אני רק בן אדם אחד. אבל אם זה קיים בתודעה ואני רק תודעה, אז אולי יש שישה בני אדם בתודעה. התשובה היא לא, אין שישה בני אדם בתודעה, נתנו לי את האשליה שלכאורה יש פרטיות. אבל אני חייב להבין שבתוך מה שאני רואה פרטיות, היא קשורה לרוחניות, כי אין נקודה שעומדת בפני עצמה. אין נקודה בעולם. אין דבר כזה. כי אם היה דבר כזה, אז היא הייתה מנותקת. גם כשאתה לא נושם לכמה שניות, יש בתוכך את אותו אוויר. אם לא היה בך את אותו אוויר, היית מת בבת אחת. היות ויש בך עדיין אוויר שמתקיים בך, לכן אתה חי. אבל אם לא היה בך אוויר לגמרי, בשום צורה שהיא, והיו שואבים ממך, נאמר עם מזרק, לא היית נושם, שעדיין יש בתוכך אוויר, והיו שואבים עם מזרק את כל האוויר מתוכך, לא היית קיים. בבת אחת. לא הייתה מציאות כזו. יש לנו מציאות אשלייתית שאני יכול לעצור את הנשימה. אבל נמצא את הנשימה, אבל יש כוח שניתן לי מלמעלה של חיים שלא תלוי בפעולה שלי. ולכן, לכאורה אני אומר שאני לא נושם. לכאורה אני אומר שאני רואה רגע שמיות. באמת, הנפש שלי רואה רוחניות. אין דבר שלא קשור לבורא. הכל קשור לבורא. לרגע אחד, על פי שנייה, אני אתנתק ממציאות הבורא בבריאה, לא תהיה בריאה. מחדש בטובו בכל יום תמיד. אם זה בכל יום, למה תמיד? שלא נגיד רק כל יום קצת, לא, תמיד. יש תמידיות בכך שהבורא קשור לבריאה. אם לרגע אחד היה נפסק התמיד הזה, לא הייתה בריאה יותר. לכן, ממתי קיימת הבריאה? אז צריכים לומר שהעולם הוא תמידי. העולם הזה הוא תמידי כי אין רגע שבו הבורא לא רוצה לברוא את העולם כי הוא משפיע באופן תמידי. ולכן העולם הזה תמידי, אבל הוא לא קדמון. צריכים להבדיל בין המושג קדמון לתמידי. קדמון זה אומר, קדמון זה סיבה. אז הבורא הוא סיבה לבריאה. אבל הבריאה קיימת תמיד, כי תמיד הבורא רוצה להיטיב לנבראיו, והיות והבורא מראה את הבריאה מפת רצונו להיטיב לנבראיו. לא היה רגע שהוא לא רצה להיטיב לנבראיו. ולכן תמיד הייתה בריאה. רק האשליה הזאת של הגשמיות, היא מזמן חטא אדם הראשון, וזה היה לפני מצד התודעה הגשמית, 5,700 וכמה שסופרים. אבל זה רק התודעה הגשמית. טוב, שאלות חזרה. שאלה ראשונה, מהי גשמיות? שאלה שנייה, מהי רוחניות? שאלה שלישית, הסבר במילים שלך, מדוע גשמיות מוחלטת לא יכולה להיות קיימת?
שאלה רביעית. לשם מה צריך דומם, צומח וחי בבריאה אם הנשמה נבראה כדי לקבל את ההטבה השלמה? שאלה אחרונה. מה צריך לזכך? ומה האמצעי שאיתו נוכל לזכך את אותו דבר? עד כאן היום.